זירו. כרגע כן שומע, בדק עם הכוונים, כרגע המשחק מתחיל, נראה האם הבעיה תסתדר בהמשך. חשוב, זה השופט הראשי ולא השופט הרביעי. הדברים הללו קורים יותר מדי, כמעט בכל מחזור ויותר מפעם אחת, אז כדאי לשים אליהם לב ולתקן. אחמד עבד, כאמור 34 שערים כאן בקריית שמונה, עונות רבות, המועדון שמזוהה ביותר מכל, כמובן שותף באליפויות, אבל עכשיו הוא רואה את קריית שמונה דוהרת קדימה, את צ'אקר משתחרר מידם, וצ'אקר חמש! איזה שער נהדר, תוך 4 דקות, מוחמד צ'אקר עם ביצוע! איזה ביצוע! ביצוע מושלם, מושלם, מושלם! 8-12 משחקים, היא מוצאת את הרשת. גם מחלץ את הכדור, גם מקבל בסוף מקיאה, תראו את זה משאיר שם את שטנגל אופן. באיזה קלות, באיזה קלות. זה בקלות מאוד מאוד גדולה. תראו את ההשחלה. צ'אקר חוטף את הכדור משלומי אזולאי, ואז משחיל את שפנדל אופן, אחד הבלמים, גם כאן מול הפועל ירושלים, אבל מאבדת אותו בהמשך ודועכת ברמה. זה אומר שאולי קריית שמונה צריכה להגדיל את היתרון כשהיא טובה. בואו נראה עכשיו את סמואל אברהם, מכניס, אין איתן, אין איתן, הצלה הגדולה של ינקו. החמצת ענק, אין דבר אחר, אין דרך אחרת לומר זאת, אין נבדל. איזה התקפות, איזה... סמואל בראון עם הכנסת כדור אדירה ולא הכהן. לא הייתה פה, לא הייתה פה, לא הייתה פה אפשרות לנבדל. אני חושב שמצד שני מורגן ייתן את הנבדל הזה. שלטה. יפה. כדור עומק נהדר, זו הזדמנות, זה צריך להיות השוויון של הזמן. אוי ואבוי, אוי ואבוי. יש שוער בשער, והדגל נשאר למטה, איזה מה. אבל בסופו של דבר השוער, השוער, פרקוס מציל את קריית שמונה. זה טעות קשה מאוד של הזמן. מספר 17. לא ראינו את קריית שמונה פעם ככה. מעניין מה קרה פה היום. מספר כזה של צופים. רגע, יובנוביץ' מטביע, סביניה! הכדור בעמוד, ולא נכנס! איזה חוסר מזל מבחינתה של ריינה. ורגע, מה קרה פה? מה קרה פה? יהיה כאן כדור. קריית שמונה, תראו הכל. שורה של החמצות וחוסר מזל. כאן הנגיחה שנבלמת. כדור אחד לקורה. כדור מטייל כאן, ותראו מה עושה ברקוס, מאבד ריכוז. כדור נופל לו. אתה יודע מה? לא הייתה כאן מסירה לעצמו, אלא הכדור פשוט ברח לו, אולי ברח לו, מה לא היה צריך, לא היה צריך לשרות. כן, צריך לשרות? כן, בטח. אוקיי. משכיבים שחקן על הדשא, כל השחקנים בחומה, אין שחקן על הקורה או על קו השער. ועכשיו שלומי אזולאי יהיה זה שיבעט את הכדור. שלומי אזולאי, בבקשה! הכדור עובר את החומה ונכנס, הנה השוויון! קומדיה של טעויות בניצוחו של דוגאש ברקוש. ששער של 1-0 לא מבטיח שום דבר. בוודאי. החומה מתפרקת, כדור חזק של אזולאי, וברקוס אין סיכוי, השער הזה אבל כתוב עליו, על שמו. ברקוס. כן. אבל האמת שהיה להם הזדמנות כבר לפני זה, הכדור בקורה. נכון. ידעו טיין שם על השער כבר הרבה זמן. נכון. והנה קריית שמונה נלהבת עם בואטנג. מופלך שלטה, מגביע את הכדור, אז אולי שם גם חילה, הכדור הזה בפנים! הכדור עובר את הקו בוודאות! לא אומר הכוון! רואים את האירוע, בעיניי היה שער, בוא נראה, זו זווית טובה, זו זווית טובה, הכדור... לא עובר! לא, הנה עוד הזדמנות, לריינה, תראו את חילף עובד נהדר, חילף דוהר, משאיר לבואטנג, מהפך לפני ההפסקה, לא ולא! הנה סיום המחצית, אבל יכולה להיות כאן שער שלמה. חילף הזה... חילף נהדר. הפתעה נעימה, הבחור הזה, העוצמות הפיזיות שלו נהדר. טוב, נשמע על בריאות. כן. מחצית שנייה יוצאת לדרך. אני אמרתי לך שאוף מאייסטר פחות טוב משחקנים אחרים שיהיו בקריית שמונה. תראה מה שיפה שהם עושים, ראית? ריינה הולכת להתקפה, אתה רואה את הגנה כבר במרכז המגרש. אוי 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 אוי. נהדר לאזולאי, משאיר לבואטנג! לא ככה. סיומת חלשלושה של בואטנג, אבל התקפה יפה. אני לא יודע, נצא לתפוס. ששתי הקבוצות, כשהטובה יותר, במשך דקות ארוכות יותר, היא ריינה.
ועכשיו נועם כהן עם עבירה על שלומי אזולאי, ונועם כהן רואה צהוב. בן בנישתי, יופי של שחקן, בן בנישתי, יופי של שחקן. אמבונג עכשיו נותן את זה יפה לבראון, מסתובב בראון, מצרף את מורגן, שבירו במרכז, גם כאצ'ר, שבירו במספרת, איזו הצלה של ינקו! עם הצלה גדולה, בוא נראה, רגע. המספרת לא הצליחה. לא, ביתה לא. שפנדל אופר עם כדור לא טוב, אבל בן מנישתי, אופן מפתיע, לא מדייק. ניסה ביי. והנה פתחה נהדר את המחצית השנייה, אבל קצת נרגעה בדקות האחרונות. וגם היא כבר צריכה איזה רענון, איזה שינוי. מוזי, משתלט, יש עבר. נפלחת, שלט העירה שם את הצהוב על התפיסה הזו. שקר. יש שם את הכניסה מהזרועל. נותן יתרון, נותן את היתרון. מוזי. עשית הכדור החוצה והזרועל לקבל צהוב על הפגיעה הזאת. ניר ברדע פוגש את זה. נוכל לעשות דוקטורט על רעיני בסוף. לא בסוף העונה, בעוד חודש. פחות אפילו. אני עוד לא שלם עם בועטנג, עם התפקוד שלו, כאלה שם, הוא לא משכנע אותי שהוא החלוץ, זה משכנע אותו. בוא נראה את קיאט, שבירו לא מכוסה, זו ההזדמנות, הכדור הולך למוזי, האם קריית שמונה מחזירה לעצמת היתרון? יואו, ינקו! בפעם הראשונה שהוא מקבל את הכדור, תראה עכשיו, ללכת לשער, להיות בחצי תפנית ולא לעמוד עם הגב לשער. האם אריק ינקו עומד להרוס לשבירו את הרצף? תראה מה זה. הצלה ענקית. מהלך גדול. נכון. מהלך גדול, אבל שבירו היה צריך לעמוד. שלומי אזולאי מרחיק. מוזי פוגע שם בשפנדל אופר. ועכשיו תבוא השריקה וגם מוזי רצה. שלושה שחקנים מוחלפים. עכשיו סבאי, סבאי, משאיר את זה לנועם כהן, מצב נהדר, והכדור מגיע בסוף לבן בנישתי שנבלם, שוב סבאי גבוה החוצה, איזה פספוס של קריית שמונה. מצב שלישי. אריאל שירץ נכנס לשמונה, שבע דקות וחצי, הוא סך הכל בטח עשר, כולל תוספת, מקום נועם כהן. הוא הולך ימינה לאגה. זהו שלטה, הנה הנגיחה, איזו הצלה של ברקוז, ואפשר לומר... כן, אם לא השוערים היום היינו רואים לפחות שלוש, עוד שלוש, ארבע שערים. ידין לוגסי, האם תהיה לנו כאן הכרעה? הנה סבאי, מוזי מאבד. מוזי נחוש, והכדור עכשיו אצל שירצקי, והנה לוגסי בנגיעה הראשונה של הכדור, ונורטי יראה כאן צהוב. חלוקת הנקודות, ואיתמר שבירו משלים עם זה שהרצף נעצר. סיום המשחק, קריית שמונה אחת, ריינה אחת.